אהלן, צופה בגולשי וויינט, יום שישי, אווירה שונה. אנחנו נכנסים לסוף שבוע יחסית חורפי באפריל, ולכן ברחנו לאילת. כאן בחוף חשמל על הגל באילת, יש חשמל באוויר, כל הספורט ים עובד, אבל אילת, אפריל, אתמול שלשום היה 35, היום כבר 24, מחר רק 20. מחר יהיה כמו יום בינואר, גם באילת, גם בתל אביב, גם בירושלים. אנחנו מדברים יום חריג עם גשם בצפון, גשם מקומי במרכז, ואפילו שלג בחרמון. האתר מחר סגור, כי השלג ירד מהחלק התחתון עד החלק העליון. זה משהו לא שכיח, אבל גם לא נדיר לגמרי לאפריל. אבל הנה זה קורה, יום חורפי עם הרבה עננים, פשוט יום לבית, לא גשם כל היום במרכז. גם יום ראשון, פחות סיכוי לגשם, אבל קר עם גשם מקומי בצפון, ואפילו ביום שני, בשעות הבוקר, עוד ירד גשם בצפון, ומזג אוויר יישאר קריר. רק מיום שלישי הטמפרטורות יתחילו לעלות ומזג אוויר יתחמם. יש לנו סוף שבוע באמת מיוחד, אפילו באילת בשבת, אי אפשר ממש יהיה לשבת בחוף הים, למרות שיהיה בעיר. בשאר מקומות הארץ, ממש חורף, בלי הרבה גשם, אבל מבחינת טמפרטורות מאוד מאוד נמוכות. עדכונים שוטפים כאן בוויינט כל הזמן, אז מאילת, שיהיה לכם אחלה סוף שבוע. מעכשיו שבת שלום.